לבד בצהריים כל המשפחה. כבר חמש דקות לשתיים אין עוד ארוחה. אמא במטבח חותכת מכניסה לסיר, אצבעות עם פטרוזיליה גמבה ושמיר. אף בעצבני מאוד הוא כבר על הג'אנט, יושב לו עם דעות קדומות ובלי דאודורנט. ואם הוא יתפרץ עכשיו זה ייגמר בבכי, כי אבא יחפש כף כף. לא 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 לתת פה סטירת לחי. לא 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 לא. החתול על השולחן מרוב רעב טיפסטה. אבא רק בגופיה הוא כל הזמן מזיע, אוי ובוי אם תוך שנייה האוכל לא יגיע. אף בעצבני מאוד הוא כבר על הג'אנט, יושב לו עם דעות קדומות ובלי דאודורנט. ואם הוא יתפרץ עכשיו זה ייגמר בבכי, la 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 tet postirat lechi la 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 bella bella atmosfera hatinok meki tarantella primavera meta italki. אבא צד שלושה זבובים, אחד נשאר באף. ועם הבמבטיה והאוכל כבר נשרף. אבא עצמני מאוד, הוא כבר על הג'אנט, יושב לו עם דעות קדומות ולי דעות עולם. ואם הוא יתפרץ עכשיו זה ייגמר בלחי, כי אבא יחפש כף כף. לא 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 לתת פה סטירת לחי. לה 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 ל